כמה שנים אוהב את דודי וזה, באתי למשחק וחשבתי נטו על המשחק ונקודה נקודה כי אני אעשה מה שאני יכול לנבחרת, דודי עושה כל פעם מה שהוא יכול לנבחרת, פעם הבאה אני אפסיד, דודי ינצח, אין מה לעשות, זה חלק מהעסק ודודי שחקן הכי טוב שלנו נבחרת איתנו. טוב. באיזה שלב באמת הרגשת שהמשחק הזה שלך או שלפחות שאתה יכול לעשות את זה? מהרגע שהתחלתי סט ראשון ידעתי שאני לוקח את המשחק, ידעתי שאני יכול לקחת את המשחק. השד לא היה כל כך נורא, הסרבים, נכון, היו חזקים מאוד, סט ראשון היה לו הרבה מאוד אייסים, אבל איכשהו עמדתי, אייל כל הזמן אמר לי, אתה מצליח, אתה שם, אתה שם, אתה מחזיר לו, אתה מחזיר לו, ולאט לאט הסרבים שלו ירדו. ידעת מהיכולת שלך? אני טפו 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 בשנה האחרונה ביכולת כזאת, אני לא יודע אם זה הטניס הכי טוב שלי, זה ללא ספק הניצחון הכי טוב שלי. אני לא יודע אם זה רק נגד פולין יותר טוב. אין לי מושג, אבל אני מאוד שמח ביכולת עצמה, אין ספק. אמיר, יצא לך ללמוד קצת את אוניץ' לפני המשחק, לראות אותו משחק, עשית הכנה מסוימת לקראתו? שיחקתי נגדו בעבר, ידעתי פחות או יותר מול מה אני עומד. אין ספק שעכשיו זה היה עוד יותר מפחיד, כי יש גם מאחור אומר, עכשיו רקורד לא רע. ידעתי שאני הולך להתמודד עם ביג סר, גם נגד פולין היה לי שחקן עם ביג סר. ברגע שאתה מכניס ריטרנים בתדירות גבוהה, בעקביות, הסרב שלהם מתחיל להיחלש. זה המזל שלי, הצלחתי איכשהו להתמודד עם הסרב שלו, נכון הוא שם לי הרבה אייסים. הוא לא עשה דאבל אחד לטעמי כל המשחק, אם אני לא טועה, שזה דווקא מאוד הלחיץ אותי, אבל מאוד אהבתי את הסרב השני שלו. ברגע שהצלחתי לעלות על הסרב השני שלו, אהבתי, רק חיכיתי סרב ראשון וידעתי שאני בנקודה. אמיר, זה היה הרגע הכי גדול שלך בחיים, בקריירה של הטניס? אני חושב שכן, אין ספק, כאילו, זה ללא ספק הניצחון הכי טוב, אני חושב שאותה הרגשה הייתה לי עוד פעם נגד פולין. אבל אין ספק שהיום ביום הולדת, בקהל, נגד מספר 31 בעולם. מה עבר לך בראש כשהרמת את הידיים ורצת כמו איזה איילה על הרשת? מה עבר לי בראש? רק כשהרגליים לא יתפסו עכשיו, רק שלא יתפסו עכשיו, רק שלא יתפסו עכשיו, כי כל רגע הם עמדו להתאפס. לא. אני חושב שהוא הציל את היום, בוא נגיד ככה, אני נדן 1-0, הוא עשה את המקסימום, הוא מגיע לנו את הנקודה שהיא כל כך חשובה, מגיע לו כל המחמאות. אני חושב שחלק מזה שראוני שירה, שנראה זה בגלל היכולת של אמיר הציג, כמו שאמרנו, נטרל את הסרב בחלקים גדולים של המשחק, הכניס הרבה כדורים למגרש, וגם סרב של אמיר הוא שיחק אותו בצורה מושלמת לטעמי, הוא יזם, הוא עשה את הדברים בצורה נכונה, אני חושב ש... אולי באיזשהו מקום המשחק של דודי נתן לו איזושהי השראה אפילו שהוא ניסה להתמקד בעצמו כי דודי למעשה פעמיים היה בעמדה של לאבד את המשחק למרות זאת הוא נלחם עד הרגע האחרון הוא היה דאון סט וסט פוינט והוא הוציא את הסט הזה ודאון 4-2 וגיים פוינטים בסט הרביעי שהמשחק היה נראה אבוד אבל הוא מצא את הכוחות דרך הקהל, דרך הנבחרת להילחם וחזר למשחק וכמעט הצליח להפוך אותו
זה משהו שיעזור לנו, זה גם יהיה אפקט פוסט-פיסיל עוד קצת, זה גם, אני חושב שנתן השראה לכולנו, צריך להילחם על כל נקודה ושום דבר לא גומר עד הסוף, ואמיר הסיק את המסקנות די מהר, לקח את זה, הציג את הטניס, כשראינו אותו מציב למען האמת כל השבוע באימונים, הוא שחק טוב כל השבוע באימונים, והוא פשוט המשיך עם זה במשחק, והרגשנו לאורך כל המשחק שיכול לעבור את ראוניץ'. בסט הראשון היו לו הרבה הזדמנויות שכמעט נוצלו, ואמרנו עוד כמה הזדמנויות כאלה שאתה מנצל, המשחק יכול להתפתח, וזה קרה. יד, איך התרשמת מהמשחק של דודי היום? כמו שאמרתי, אני אשר לוקח מהמשחק של דודי, אני חושב שפוספיסל שיחק נהדר קודם כל. שחקן צעיר שנמצא בקו עלייה, נלחם על כל כדור, שיחק משחק גביע דייוויס, יוצא מן הכלל לדעתי, מביא אותו הרבה מחמאות. היה משחק הפכפך, היה שלבים שהיה נראה שפוספיסל בורח, והיה שלבים שנראה שדודי איכשהו חוזר למשחק ומצליח להוביל אותו. אני חושב שברגעים האלה, במערכה החמישית, פוספיסל העלה את הרמה שלו. לא החטיא כמעט כדורים, פתאום הסרב נכנס לו הסרב הראשון והשאיר את דודי בלי תשובות. ואני חושב שדודי בסך הכל יוצא מחוזק מהמשחק הזה. אולי לא מהיכולת שהוא הציג, אולי כולכם רגילים לראות אותו מציג יכולת יותר טובה לאורך זמן יותר ארוך במשך המשחקים, אבל לפחות משחק הלחימה שלו. והכיוון שהוא הראה לנו זה שאני באמת חושב שזה יעזור לו ביום ראשון לעלות ולהציג טניס יותר משוחרר ויותר טוב. אמיר, אנחנו חושבים שבמשחק מול פולין, אחרי המעמד שעשית, היה לך איזו פציעה קטנה, איך אתה עכשיו? כמו שאמרנו מול פולין, אני נקעתי את הקפסול בסט הרביעי, היום אני מושלם, אני מחכה ליום ראשון, אני בריא, ואני אלך להילחם עוד פעם ביום ראשון. הייתה איזושהי עבודה ברוטלית, משהו שזרקת לאמיר לפני המשחק, שהשכח מדודי, משהו שאמרת לו שראית שאתה צריך לעשות אחרי המשחק הראשון, שדי אפשיר אותנו באיזו תחושה של ביכרון? האמת היא שלא, עליתי ללוקר, והדבר הראשון שראיתי, וראיתי אותו דפק ספרינט במסדרון. אמרתי, אוקיי, הוא מתכונן, הוא בסדר. וזהו, התכנסנו כולם, היה לנו איזושהי ירידה כזאת, זה באופן טבעי אחרי משחק. עשינו את המעגל שלנו, דיברנו, אני חושב שאת ההכנה, אם זה בעזרת הצוות הרפואי שמטפל בשחקנים, אם זה בעזרת נועם בר המאמן, המאמן האישי של אמיר, כל השבוע הכנו אותו למשחק הזה, ולקראת הסוף אתה כבר מנסה להגיד כמה שפחות, כי הוא כבר שמע את הכל כל כך הרבה פעמים, והוא הפנים את זה, והוא באמת נצמד למשמעת, לדברים הטקטיים שהיה צריך לעשות, ועשה את זה בצורה הכי טובה. מיון, איך אתה רואה עכשיו את הערכת המצב והסיכויים לקראת המשחקים הבאים, באחוזים? אני חושב שקצת לקחנו את המומנטום אלינו, אולי יוצאנו להם קצת האוויר מהמפרשים. האנטיביון יעלו מחר, כמו שאנחנו יודעים, הם משחקים פה בארץ, אחד הזוגות הטובים בעולם, מתמודדים מול זוג קשה מאוד, אבל אני מאוד סומך על היכולות שלהם, על האנרגיות שלהם, על הקהל שיבוא לתמוך בהם, וכש... הכל מתחבר שם ביחד, אנחנו יכולים לעבור את הזוגות האלה בהצלחה, ואם נעשה את זה, אז אני חושב שזה פתוח לגמרי, ואנחנו יכולים לנצח אותו. זה יהיה מלחמה, בוא נגיד ככה, ראיתם היום כל משחק, אולי זה היה נראה קצת אחרת לפני, במובן שראינו שפוס פסיל, הוא אמנם מדורג 110 בעולם, אבל הוא שחק כמו שחקן של טופ 50, ונלחם כמו בחור עם הרבה מאוד ניסיון בגביע דייוויס, ואמיר עשה משהו דומה מהצד שלנו, ככה שאני חושב שהמפגש הזה פתוח לגמרי, אני מרגיש שאנחנו יכולים לעשות את זה. אמיר, קודם כל אתה 100% בדייוויס ביום הראשון, אז ברכות. מה אתה לוקח בעצם מהמשחק הזה, גם ליום ראשון, גם להמשך העונה בסדר? אין ספק שמקבל את האהבה שאתה מקבל פה מהקהל, זה מהתמיכה, זה משהו שלוקח אותך, שאתה לוקח אותו בשבועות הראשונים אחרי הסבב, נותן לך מומנטום, אין ספק עוד יותר אחרי שאתה מנצח, אתה עוד יותר מקבל יותר, ואתה מקבל המון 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 ביטחון. זה, הביטחון זה הדבר הכי גדול שאתה יכול לקחת אותו איתך, לנצח את ראוניץ' שהוא שחקן 30 בעולם, זה עוד יותר ביטחון, אז יש פה רק נקודות חיוביות להמשך. אמיר, בטח שומעים לך את זה הרבה לאחרונה, ובטח אחרי המשחק הזה, אבל אתה מריץ לעצמך איפשהו בראש את העניין הזה של הייתי כבר בחוץ, לא הייתי בנבחרת, חיכיתי לצ'אנס, עכשיו הגיע הרגע הגדול שלי, כאילו זה משהו שעובר לך, אתה חושב עליו, שיגיע הרגע סוף סוף שחיכית לו? זה משהו שהתקשורת אוהבת. אני לא מעניין אותי, אני מתרכז עוד פעם בכאן ובעכשיו. היום אני פה, היום אני 180, אני לא 30, יש לי עוד דרך ארוכה לעבור להגיע למה.